שחור לבן בשבוע שבו עם ישראל הופקר לגורלו, אין בדיקות PCR, אין כיתות ירוקות, אין סימון בנתב"ג. זה בדיוק הסימון, הופקרנו לגורלנו, כל אחד אחראי על עצמו, אין למדינה מושג מי חולה, מי מבודד, מי כלום. מצד שני, אם היית עכשיו תחת נתניהו, לא היית יכול לומר את המילים האלה, כי היית מסוגר בבית, והילדים שלך לא היו בבית הספר. אבל הם לא היו חולים, הם היו בריאים. ואם עוד שלושה שבועות... אם עוד שלושה שבועות, פה יהיה סגר גדול. ואם עוד שלושה שבועות נסיים את זה בלא כלום, אז בנט הצליח באימור שלו, אבל על זה נדבר תכף. אבל השאלה היא בלא כלום. שחור לבן, נדבר על השחור, ונדבר על הלבן. מתחילים. בוא נתחיל ממקצועי. שר הבריאות אורוויץ מדבר על בדיקות האנטיגן שהנה הצגת אותם כאן לראווה. פס אחד אגב. בבקשה. העיקרון המנחה כאן הוא הגנה מיוחדת על הקבוצות שבסיכון גבוה יותר לחלות במחלה קשה. ואנחנו נפנה את בדיקות ה-PCR לאוכלוסייה מעל גיל 60 ולאנשים בקבוצות סיכון. באשר ליתר הציבור, מי שמחוסן כראוי וכתוצאה מכך גם נמצא בסיכון נמוך יותר למחלה קשה, יעשה בדיקת אנטיגן ביתית עצמית לאחר שבא במגע עם מאומת. מי שלא מחוסן יתבקש לגשת ולבצע בדיקת אנטיגן מוסדית באחת מעמדות הבדיקה שפרוסות ברחבי הארץ. כן. בוא נעשה תרגום. שכנת. בוא נעשה תרגום למה הם אומרים פה בעצם. למעשה אומרת ממשלת ישראל, תקשיבו, אנחנו סיימנו עם בדיקות PCR, רק מעל גיל 60 לאוכלוסייה מאוד מאוד מוגבלת ומצומצמת. אנחנו לא נבדוק אתכם יותר. אין לנו מידע על מי חולה. אין לנו, כיוון שאין לנו מידע מי חולה, אין לנו גם שום כוונה או דרך או יכולת לפקח על מי שאמור להיות מבודד שלא יסתובב. ממילא התו הירוק לא רלוונטי, אז אנחנו מצמצמים אותו. כיתות ירוקות קנה לא רלוונטיות, אבל... אנחנו מבטלים אותם. רגע, שנייה. נתב"ג, אין לנו שום שליטה, אין לנו שום... אנחנו לא ממשלה, אנחנו לא שולטים. אז בוא נמחק את מדינת הרשימות האדומות, את רשימת המדינות האדומות, בוא נסיר את ההגבלות מנתב"ג, והסי עולה על כולם. אתה חוזר על עצמך. רגע, והסי שעולה על כולם, זה שר האוצר שאומר, המצב מצוין. נדבר תכף על שר האוצר, רגע, אבל אנחנו לא היחידים. יש לך מודל לונדוני, ששם נכון שחצינו שם את, חצו שם את 150 אלף המתים, אבל נכון לעכשיו, גם בלונדון אין בדיקה למי שרוצה. מת אחד ל-3,000 חולים. גם בלונדון אין בדיקה למי שרוצה. רגע, שנייה, תן לי רגע, בסדר. אבל כאן הלכו, ובנט אמר שהוא קונה זמן, קנה זמן, עצר את נתב"ג בזמן, אין עכשיו משמעות לסגירת נתב"ג. מה הוא עשה בזמן הזה? ואם אנחנו, אני אומר לך שוב, מה הוא עשה בזמן הזה? אתה משווה את זה לנתניהו, כשאין מה להשוות. האומיקרון, שנייה, רגע, האומיקרון חלש יותר. והאומיקרון מדבק בצורה הרבה יותר משמעותית. והנתון הכי משמעותי, שיש חיסונים. ואומר בעצם, מה בנט בעצם אומר? הוא אומר, אנחנו לא יכולים להיות אחראים למי שלא מתחסן. לכן, לאוכלוסייה המבוגרת ואוכלוסייה בסיכון, אנחנו אחראים לגורלה. כן. אבל אם אתה בוחר שלא להתחסן, כך אחריות, המדינה לא יכולה להיות הבאים בסיכון. רגע, אבל בדיקות... אני מסכים איתך שהבדיקות אנטיגן זה מחדל. אבל בדיקות PCR אין גם למי שהתחסן, ושבתי החולים יקרסו גם לאנשים שאפילו לא חולים... הם יקרסו, אז אנחנו שומעים כבר שנתיים. הם מדברים שם על סף קריסה, תשמע... מדברים, מתי הם רוצים כסף בבתי החולים. אי אפשר לבטל את מנהלי בתי החולים שאומרים, אנחנו על סף קריסה, ולא מה, אני מסכים איתך. אלו אמירות מסגנונו של ליברמן, שבא ואומר, המשק במצב מסוים מצוין, ההכנה לא הייתה כמו שצריך, אבל להגיד שאין כאן חודש להתכונן, תוכנית עבודה, אני חושב שיש כאן תוכנית עבודה. בחודש הזה הם הגדילו את קיבולת הבדיקות? לא. אגב, הם לא מסוגלים בדיקות לעשות. החרדים הם האחרונים שיכולים לדבר. בגלל שהם עשו את זה בפועל, גם בגל הראשון. אז עכשיו פשוט כל מדינת ישראל עושה את זה, אבל בוא נעבור לאיווט. רגע, אבל החרדים... בוא נעבור לאיווט, אבל... החרדים הלכו להיבדק. בוא נראה מה יביא איתם. החרדים עשו, שמרו על בידודים. לא יודע אם הלכו להיבדק. החרדים התנהלו בבתי הספר בצורה ש... מוישה, לא הלכו להיבדק. הלכו להיבדק. היום יש הפקרות מוחלטת. לא הלכו להיבדק, חצי לא הלכו להיבדק. נו, עזוב, זה... די הלכו להיבדק. בוא, כשהמצלמה תכבה, אתה תגיד לי שאני צודק. בוא נראה מה אומר איווט ליברמן. לא הלכו להיבדק, גם עכשיו לא הלכו ועוד להיבדק. בבני ברק היו מספרי בדיקות מרשימים ביותר בכל... בוא נראה אבל את איווט ליברמן, דיברת על איווט. בוא נראה מה איווט אומר על המסעדות. קצת להירגע באיזה מסעדה טובה. זה לא יהיה פה חלוקת מתנות לכל עבר. לא יהיה פה שוחד אלקטורלי. תפקידי כשר האוצר זה גם לשמור על הקופה הציבורית, גם לשמור על המשק במצב טוב, ולגבי הירידה של בפדיון של העסקים, תקשיבו, אני לא יודע על סמך 10 ימים להגיע למסקנות דרמטיות של נשק בקריסה, ואחרי 10 ימים צריך לתת סיוע חירום. אתה בודק עסק בטווח של שנה. אני יכול להגיד לך שבש...
שנת 21, אני חוזר על זה, המצב של עסקים בארץ, אני מאחל ככה גם כל השנים מעכשיו ואילך. תשמע, זה מפוצץ אותי, האיש נוסע עם צ'קלקות כנראה, והוא לא רואה שהכבישים ריקים, גם תל אביב יחסית ריקה. כן, יונים נכון שומנים. שהמסעדות מלאות, כי אנשים עדיין הולכים למסעדות. גם המסעדות פושטות רגל. עכשיו, מה הוא גורם? שמזכירה שיושבת בבית ומתלבטת, האם היא ראתה את האנטיגן של הבן שלה, שהוא חיובי, והיא מתלבטת מחר ללכת או לא ללכת, או להיכנס לבידוד ולשמור על עצמה ועל סובביה, היא פשוט תלך, כי יודעת שם שום השלכות, אני מדבר על משהו יש... וזה אני חושב מחדל אמיתי. אתה מדבר על ההשלכות, על המחדלים שיהיו, על ההדבקות שיהיו כתוצאה מזה. אני מדבר על המצב, כאשר יש עסקים בכמויות שקורסים, יש ענפים שלמים שלא רלוונטיים. אנחנו זוכרים איך הוא דיבר על מורי הדרך. עולם התעופה, עולם התיירות, כולם במצוקה אדירה. מסעדות סוגרות, לא מעט מסעדות סוגרות, פושטות רגל, המון עסקים, יש מיתון אדיר, והוא מנותק. הוא מדבר על זה, העסק, העסקים במצב מצוין, כשכל אחד, כמו שאמרת, יודע שהכבישים ריקים, יש אווירה של מיתון גדולה מאוד. כבישים לפעמים כמו חול המועד. האמירה על המסעדות מזכירה את התזמורת על הטיטניק, או את האמירה... שהמשיכה לנגן עד שה... אבל בוא, נדבר על זה תכף ומיד עם האורחים שלנו. נמשיך. עכשיו אנחנו עם חבר הכנסת הרב יעקב אשר, יהדות התורה, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב ברוך. ערב טוב. תשמע, ראינו שבוע שעבר אותך יושב בלב המחזה עם בנט, אבל בניגוד לכל החברים, מלכיאלי ואחרים, לא רצת לכיוונו, אנחנו לא שומעים ממך את הקריאות אנטיוכוס, כומר, כלב אפילו היה. לא הצעת לעשות לו בדיקה פסיכיאטרית כמו אחד מחבריך. אתה בעצם מסתייג מההתנהלות הזאת, האלימה, הוולגרית, שלא מתאימה, בוא נאמר, לחברי הכנסת החרדים, לאורך כל שנות... לא השארת לו אופציה, אמרת את דעתך על ה... מה נשאר לי לענות? אני אגיד לך, התשובה האמיתית היא, קודם כל, אני כן תוקף אותו, ואני כן אומר דברים חריפים, ואני חושב שכולם אומרים את זה מתוך כאב, ולכן יכול להיות שלפעמים זה יוצא בצורה מוצלחת יותר או פחות. עולם הדימויים, תראה, אנטיוכוס, בסדר, פרעה כבר הזכירו הרבה פעמים, אני לא נופל מה... יכול להיות שהם המקל, אבל אתה הגזר? אבל אני חושב שבאירוע שאתה מדבר, אני חושב שהדבר הכי נכון היה לעשות, זה פשוט לשבת ולתת לו לעשות את כל הטעויות לבד. והוא עשה את כל הטעויות לבד. הוא בא והפגין אומץ במקום שאין אומץ, זה לא האומץ, נראה אותו ככה, קופץ הליברמן, כשהוא צועק לו באמצע ישיבת ממשלה, באמצע ישיבת ועדת קבינט הקורונה, הוא צועק לו זה לא קורונה, זה שפעת, והורס לו את כל התחזיות שדקה קודם הוא דיבר לעיני כל עם ישראל, הוא עשה את זה בעצמו לבד. אבל זה לא יהיה השיח שלכם אף פעם. חברי הכנסת החרדים תמיד שמרו על לשון נקייה, על שפה יפה. אני חושב ש... אני אשאל את זה אחרת. יכול להיות שיש חלוקה ביניכם. יש אבל כאב גדול. לא, אבל יעקב, יכול להיות... כי תראה, יריבים תמיד היה. תמיד יש לנו. יכול להיות, אבל יעקב, שאתה... רגע, אבל מעניין אותי. שאתה הגזר והם המקל, יש חלוקה ביניכם. לא, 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 אין חלוקה. אתה עושה את המסע ומתן, מגיע להסכמות, והם צועקים... אנחנו ארגז ירקות שלא בהכרח כל אחד דומה לשני. וכל אחד עם... אז ירקות יש רכובים לפעמים. יש יותר מחירה. עם ה... תן לנו דימויים ואנחנו... כשם שפרצופיהם אינם שווים, ככה גם דעותיהם וככה גם נאומיהם אינם שווים. אני לא חושב ש... שאני מדבר בחריפות פחות... בסגנון, אתה יודע, יש סגנונות כאלה ואחרים. לא זה המהות. המהות הבאמת, המהות באמת... מה מקפיץ אתכם כל כך? לא דיברתם ככה בחיים. זאת השאלה שאתה צריך לשאול. 75 שנה אתם בבניין הזה, לא דיברתם ככה. יפה. למה ככה לא דיברתם אף פעם? כמעט, אוקיי? בגלל שמה שאנחנו רואים פה, זה מכונת שקר, של כמעט אדם אחד ועוד כמה אנשים איתו, מסביבו, שמבוססת על דבר לא אמיתי, היא שבנה את עצמו בשקר, מדבר בשקר. אתה יודע, הדבר הכי מרגיז אותך, זה כשמישהו מכה בך ובאותו רגע צריך לך, אני כל כך אוהב אותך, כל כך רוצה בטובתך, ומכה אותך כל הזמן. יש דברים, שאתה יודע מה, גם אנשים אינטליגנטים ושקטים, אני לא זוכר את ליצמן צורח כל כך הרבה בישיבות בכנסת. יש כאן משהו, זה לא סתם הוציא את הליכודניקים מהשלווה, זה לא סתם הוציא את אנשי הציונות הדתית, יש פה משהו לא אמיתי, ואנחנו רואים את הלא אמת הזאת, אנחנו רואים אדם שמגיע לזה, אני רק מרחם באמת, כל ההצגה שהוא עשה עם הקפיצה שלו לכיוון האופוזיציה היה כדי להראות, הוא התחיל להרגיש שהוא מאבד את החברים שלו, יש לו סיבה טובה להרגיש ככה, אני אגיד לך למה, כי אני עליהם מרחם, אני רורבך ועל חלפון
ועל אחרים אני מרחם. אתה יודע למה אני מרחם? כי הם באמת סופגים את כל האמת בפרצוף. אתה עושה להם הפרד ומשול קלאסי. לא, על האקזיט שלו. אתה יודע למה הם לא עוזבים את הממשלה? למה הם לא באים ו... מתוך חברות. לא נכון. בגלל שהם מרגישים שזה לא חברי. אבל עד כמה אפשר לבוא על הקורונה. הוא ראה איך הם הרגישו בהסתייגות הזאת של ההתיישבות הצעירה. הוא ראה את התגובה שלהם. הוא אמר, עכשיו אני אעשה מעשה. אז במקום לעשות מעשה ולקום ולעמוד על הדוכן, דקה אחת ברשותך, ולעמוד על הדוכן ולהגיד, כן, שילינו קצת את עמדותינו, אנחנו כבר לא ימניים כמו פעם, אנחנו דואגים היום לחשמל לבדואים, אנחנו פחות מעניין אותנו ההתיישבות הצעירה. במקום זה, הוא בא ועשה כאילו איזה מחזה הירואי של מחדם. כן, אני רק יש לי ספוילר לפני. אנחנו בניגוד לסיפור עם בנט, לא נשפריץ עליך אומיקרון, כי עשינו בדיקות אנטיגן כאן לפני התחום. הנה הבדיקות, הצגנו אותך. בבקשה, כן. הנה, תורית סטרוק, באמת, אחד האנשים היותר רגועים בכנסת. אבל היא שפריץ עליו אומיקרון. יותר רגועים. טיזה. שהולכת עם המסכה, אתה יודע מה, אתה לא תראה, זה כמעט כמו באיראן, כמו באיראן. לגמרי לא רואים כמעט את הפנים שלה. טוב, בוא נדבר על זה. ועליה לבוא ולהגיד. אז בוא נדבר יעקובה שבאמת על הקורונה. זה מה שמרגיש, שאלתם, בוא נעשה תוכנית פסיכולוגית, אז לא, המתכונת הרגילה שלכם הצטעה את זה. רגע, אתה רוצה לעשות הסבת מקצוע. רגע, אתה רוצה לעשות הסבת מקצוע מפוליטיקאי לפסיכולוג? שאתה נמצא בבניין. אולמרט עושה את זה בימים. שאתה נמצא בבניין. אין לי בעיה עם נתחיל עם בנט, אם אחר כך ממשיכים לליצמן וגף. אפשר להסתפק גם בגף. במקרה שלך. דער, אני מרים את הקופה, הכל בסדר. בוא נדבר באמת על הקורונה. תשמע, הרבה ביקורת יש על בנט, שהוא הוביל אותנו למצב שאיש הישר בעיניו יעשה, כל אחד אחרי על עצמו, על בני ביתו. אתם גם בתוך אלו שתוקפים אותו, ואני שואל, זה לא מה שהציבור החרדי עשה בגל הראשון, כל אחד החליט לעצמו, לקהילתו, לקח את האחריות והסתכל רק על, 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 על מה שהוא חושב לנכון? קודם כל לא, בגלל שאנחנו חלק מהדברים... האמנו והרגשנו שכשקיבלו החלטות כל מיני פקידים, ובסופו של דבר גם הממשלה אימצה אותם, ואת השכחנו באמצע מגפה נוראית, הבנו שחלק מהדברים לא ידעו לתרגם אותם לחיים החרדים, ולכן היו שינויים, ניואנסים כאלה ואחרים. אבל עם כל הכבוד, אנחנו לא ממשלה. עם כל הכבוד, אנחנו לא באים ונושאים באחריות ה... הכוללת. זה נכון שאמרנו שאם יתנו, שאם יתנו ל-100 איש להתפלל בהיכל של גודל של 1,000 מטר מרובע, זה לא כמו 100 אנשים. אבל לכם, אתה יודע מה, אני אגיד לנו החרדים, הממשלה הזאת מוציאה את ההרמונים מהאש, כי הרי בגור למשל, יש לנו חתונה של 30,000 איש. כולם עושים טישים ואירועים והישיבות כרגיל, ובתי הכנסת אף אחד לא מדבר. אז בסך הכל אתם נהנים מזה. אני רוצה להזכיר לך שזה אותם אנשים שהייתי... אני רואה שאתה באמת לוי יצחק מברדיצ'וב, שאתה... סנגורם של ישראל. סנגורם של הקואליציה. הפרקליט או לא. אבל זה אותם אנשים שזעקו בזמן הרמזור האדום של פעם, כשהוא היה אצל החרדים. לסגור את הערים החרדיות. לסגור את הערים החרדיות כדי שלא ידביקו אותנו. היום באה שרת החינוך, שהייתה יושבת ראש ועדת הקורונה דאז, ואומרת לזרוק את הרמזור, הוא לא מתאים לחינוך, הוא לא מתאים ל... בנט סבב בערים החרדיות, גם כשאתם לא הייתם שם. סבב, כשהוא היה... בדיוק. הוא בא, הוא היה המון זמן בערים החרדיות, כשהיה לו טענות, כשהוא רצה... לנגח את נתניהו. הוא לא בא אפילו לא פעם אחת אחר כך, והוא כן מגיע, הוא מגיע שהוא שולח את ליברמן לקחת לנו את המעונות. אבל אתה עכשיו בעד סגירת המשק. אני לא בעד... סגירת בתי הכנסת, סגירת הישיבות. אני בעד... סגירת נדבג אולי. אני בעד ניהול. היום אין ניהול. אתה יודע מה הם עושים היום? מה שעושים בלונדון. לא, אמרו לי שפעם עשו את זה בכנרת. שהיה פעם בעיה שהמפלס לא עלה מספיק. הורידו את הקו האדום. הורידו את הקו האדום, והמים הסתדרו, הכל בסדר. הם פשוט באים. טוב, יש עוד צרות בעולם חוץ מהקורונה, בוא נדבר יעקב אשר על חוק הגיוס. אגב, מה שלמה שהשתדה הרב אדלשטיין, אתה מקורב אליו. ברוך השם, ברוך השם, גם הבוקר אנחנו בקשר... מנהל את סדר יומו בין 98 כרגיל. צריך להזכיר אל הצופים שלנו. לא מתלוצץ עם רופאיו, אומר שיעורים, כזקן ורגיל תרתי משהו. כזקן תלמידיו. בוא נדבר על חוק הגיוס. אבל זה איחול קטן מדי בשביל לראות אותו בין 100. למה? 22 שנה זה בסדר. כן. בוא נדבר על חוק הגיוס. חוק הגיוס עומד להיות מובא לכנסת על ידי בני גנץ, ידידך ואדם שאתה מעריך מאוד. והחוק הזה, אתם מתנגדים, עכשיו תשמע. מדובר בחוק שאחרי התיקונים שלו הוא בוודאי אחד האופציות הכי טובות שהוצאו אי פעם לציבור החרדי, ואתם מתנגדים אליו כאשר החלופה היא ביטול כל הסדר חוקי אחר שכל תלמיד ישיבה
יהיה חייב גיוס. מה אתם רוצים? לאן אתם חותרים? אנחנו מתנגדים לחוק הגיוס, אנחנו חושבים שהחוק הוא לא חוק טוב, כל חוק גיוס שמגיע תחת הכותרת הזאת, שבאה בעצם לעשות שוויון, היא לא נכונה מבחינתנו. היא לא נכונה בגלל שיש דברים, זכויות או אמונות של אנשים, שבהם אתה לא מודד את השוויון לפי כמה הולכים לאותו דבר וכמה לא. זה דבר אחד. דבר שני, לא עלינו המלאכה לגמור, אנחנו לא בקואליציה, אנחנו לא ממשלה, לא אנחנו צריכים להביא את החוקים האלה. להם יש את הבעיות שלהם. שדרשנו בשלמה, אמר לכם שב ואל תעשה, תתנגדו, אבל אל תעשו נפשות, נגיד אצל חברי הכנסת הערבים. אנחנו לא מתערבים במופגן בעניין הזה, אנחנו לא הולכים לשכנע את הערבים להצביע בעד או להצביע נגד. זו אמירה מאוד מעניינת. אנחנו לא נמצאים בתסריט הזה. התסריט הזה הוא תסריט שלהם, שהם ישברו את הראש. אני רוצה לראות את יושב ראש המפלגה האסלאמית שמסביר איך לגייס אנשים אחרים כשאותם... חלק מהבדואים דווקא צריך לומר מתגייס. שאותם לא. אולי יגייסו אותם. לא, את הערבים לא. זאת אומרת, יש רעיון. כל יפי הנפש שאני מבין. אולי יגייסו את בחורי הישיבות לשירות אזרחי של נטיות בקקל. אגב, זה... אחרי שנת השמיטה. זה יכול להיות משהו מאוד מעניין, זה יהיה קונפליקט מעניין, ואז בטוח שרם תצביע נגד. אבל אגב, אתה יודע, הממשלה, ההחלטה שאני יודע שמנסה להוליך אותה שר ביטחון, עם צמרת הצבא, מדברת על גיוס לכל, על גם שזה ערבים. שזה משהו עתידי יותר, יותר שירות אזרחי כזה וזה. תשמע, השבוע לא יהיה, התפרשני. לא יהיה, אתה יודע למה? כי אתם תתנגדו. ואתם... לא. רע. ערבים לא יתנו לזה, וגם יחליטו, זה לא יהיה. בוא נדבר קצת על הסקרים של הממשלה. השבוע התפרסמו סקרים על תפקוד הממשלה, ציונים נמוכים חסרי תקדים. הצרה היא שלמרות זה, עדיין הגוש הימני, דתי, חרדי, נמצא על אזור ה-56-58 בסקר הכי מפרגן. האם זה לא הזמן לעשות חושבים אם אחרי חצי שנה, אם למרות הציונים הנמוכים, עדיין נתניהו לא מצליח להביא רוב, אולי צריך לחשב צעדים, המסלול? אנחנו חלק מהגוש. והגוש הזה מורכב גם ממפלגות, גם ממנהיגי מפלגות, וגם מציבור בוחרים. אנחנו לא הולכים להחליט לכל הגוש. הגוש הזה היום הוא גוש של רמת ה-56. אני לא יודע איך הגוש הזה יהיה כשיהיה מישהו אחר. אז אנחנו לא משתתפים בפריימריז בליכוד, לא הצבענו מעולם לנתניהו במפלגה בליכוד. אנחנו לא מתערבים למפלגות אחרות, אני אמרתי את זה כבר 10 פעמים, אני אגיד את זה היום בפעם ה-11. אנחנו לא ממליצים לאנשים במפלגות אחרות את מי לשים בראשם, אנחנו הולכים עם הגוש הזה. אז לנצח תישארו באופוזיציה. אני לא חושב שיש מושג כזה. לא, אייכלר מערער על העניין הזה. לנצח להישאר באופוזיציה. אייכלר שואל את השאלות האלו בכל. מה התרחיש לסוף? אמרת שלממשלה אין תרחיש ואין תוכנית לגבי הקורונה. מה התוכנית? כשאני עושה תרחיש, אז אני שואל שאלה, כשאומר חבר כנסת כזה או אחר, שאם יחליפו מישהו בליכוד, אז לקחתם חשבון מה, האם הליכוד לא יתפצל? האם הליכוד לא יתפורר? גם את זה לא לקחת בחשבון, אף אחד לא יודע. תקשיבו, אף אחד לא יודע. כל אחד יודע רק דבר אחד. הליכוד היום עדיין עם 33-35 מנדטים בסקרים. אם זה בגלל נתניהו או לא בגלל נתניהו, אני חושב שאתם יכולים לבדוק את זה לבד. ולכן אני אומר עוד פעם, כל אחד יקבל את ההחלטות שלו, אנחנו נמצאים עם הגוש, אנחנו לא נכנסים אחד לתוך... חבר הכנסת, הרב יעקב אשר, יהדות התורה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם. מה יעקב אשר, בתשובה המתחמקת שלו, נתן פה כותרת גדולה, ואנחנו יודעים גם שזה נכון. הרב גרשון אדלשטיין, שהוא בסוף זה שנותן את הנחיות לגבי חוק הגיוס לדגל התורה, נתן להם בעצם הנחיה של שב ואל תעשה, והוא לא יכחיש את זה, ואנחנו יודעים גם שזה נכון. זאת אומרת, תצביעו נגד, אבל בגלל כל השאלות שאתה שאלת, מה האלטרנטיבה בעצם, אל תלכו לעשות נפשות אצל הערבים, ואל תלכו כדי לדאוג שהחוק הזה ייפול. בוא נסביר ונתרגם את מה שאתה אומר. בעצם הם אומרים... אתה מסביר יותר טוב ממני. לא, אל תגזים, אבל בסדר, קצת צניעות תמיד טובה. בעצם הם אומרים, החוק הזה לא כל כך רע עבורנו, אבל מטעמים אידיאולוגיים אנחנו לא יכולים להצביע עבורו. אז בוא נשב בשקט, אולי נרים את האצבע נגד, אבל לא נשתדל ונתאמץ יותר מדי כדי שהחוק הזה לא יעבור, אנחנו לא נהיה עצובים אם החוק הזה יעבור. כמה שעכשיו הם מחבקים את גנץ, שגם דוחה את זה מבחינתו, אולי כדי שיגיעו לאיזה שהן הבנות, רק אני שואל, איפה הם היו כשביבי דפק את גנץ והם לא ממשו את הערבות שלהם? ועל זה שאלה שנשאלו את עצמם שנים רבות. מיד אנחנו נעבור למשה קינלי טור פז, שכבר מתחמם כאן על הקווים.
חבר הכנסת משה קינלי טורפז, יש עתיד, ערב טוב לך. שלום לכם. זו ההזדמנות לומר, מזל טוב לרגל סיום הקורונה, ברוך השם זה מאחורינו, הממשלה מפסיקה עם ה-PCR, מקצרת את הבידודים, מבטלת את התו הירוק, את הכיתות הירוקות, את הבידודים, את נטבג, את המדינות האדומות מוחקת. זהו, הסיפור מאחורינו. יש משפט שאומר, הציניות הרגה את החתול. אז לא, כמובן שדבר אחד... לא, מדובר פה בני אדם, לא חתולים. אמת, משה, ובאמת זה לא נכון. תראה... אגב, זו הסקרנות. הסקרנות, כן. אני הפכתי אותה לציניות. אולי זו הבעיה שאין סקרנות בממשלה, אלא רק ציניות. יש יותר מדי ציניות, אבל בציבור. תראו, אנחנו בהתמודדות לא פשוטה, עם זן שלא היה, הוא אחרת מקודמיו, הוא פחות קטלני, אבל הרבה יותר מדבק. המשמעות היא למשל, שאתה פותח את נטבג, כי אין טעם לסגור אותו, אם היינו משאירים אותו סגור או מסונן באותה מידה, אז לא, זה לא מגדיל היום את כמות החולים בישראל, שאנחנו מכניסים אנשים מחול, ולכן הורדנו... אנשי המקצוע, אם לא תמננו את המגפה, אנחנו נקרוס לא בבתי החולים. שוחחתי רק אתמול עם פרויקטור הקורונה, החלטה לפתוח את נטבג, החלטה מקצועית, לא פוליטית, של אנשי המקצוע, ההחלטה לחלק עכשיו בדיקות אנטיגן, החלטה מקצועית. אני רוצה להסביר, תראו. על האנטיגן, כי אמרנו שבנט הרי דיבר על כך, וגם לפיד, שאנחנו קונים זמן, ומסתכלים מה קורה בעולם. היה חודש להיערך להבאת מיליונים של בדיקות אנטיגן. הבעיה היא אחרת. לא בדיקות אנטיגן, ל-PCR, אין בדיקות PCR, לכן הלכו לאנטיגן. בשיא הגל הקודם הצלחנו לערוך בין 100 ל-120 אלף בדיקות ביום. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אני כתבתי על זה לא מעט, כי מערך הבדיקות שישראל הצליח להכיל, לבדוק ולהשיב בזמן, לבין 100 ל-120 אלף אנשים. הצלחנו בזמן הזה להכפיל את הכמות. הגבול של המעבדות שלנו בכל הארץ היום הוא 200 אלף. עכשיו, מה לעשות היום בקצב ההידבקויות? אנחנו צריכים כמה מאות אלפים יותר, זה גם יגיע למיליון. אין בשום מדינה הגיונית מצב שאפשר לבדוק ביום ולתת תשובה לאזרחים, ל-10% מהאזרחים. ולכן, מערך הבדיקות נעשה תיעדוף. ושוב אני אומר, שוחחתי אתמול עם פרויקטור הקורונה. קודם כל, האמינות של האנטיגן לשיטתו בין 60-70%. שנית, הם מוכיחים אחרת, אבל גם אותם אתם לא נוכחים, אתם אומרים לאזרחים. כן, אפילו נושק ל-70. שנית, אין בישראל מערך מעבדות שיכול לבדוק PCR, וגם לא אנטיגן, דרך אגב, במיליון בדיקות ביום, אפשר להגיע ל-200 אלף, לזה הגענו. ולכן אין תחליף לזה. אבל גם כשאתה מסתכל על בריטניה כמודל, ולוקח את האימור ללכת במודל שלהם, אין שם את המציאות הזאת שבפחות מגילאי 60, אין לך בדיקות PCR. זה משהו שאנחנו נמצאים. זה עניין של מספרים. וזה עניין של ניהול סיכונים, וזה נכון. אתה צריך לטפל קודם כל באוכלוסיות בסיכון, ובני 60 יותר, ולתת להם תיעדוף. לכן את ה-200 אלף ביום, אנחנו נותנים להם. איפה אתם מנהלים? ולכן אני כאזרח, מקבל בדיקת אנטיגן הביתה, עכשיו שולחים 3 בדיקות הביתה, ואני אבדק בהם, זה חבר'ה, זה לא איזה המצאה של פוליטיקאי. זה לא איך לנצח מגפה. אבל איפה הניהול של... אלה מומחי הבריאות של ישראל, זה מה שהם קובעים היום. איפה הניהול של הממשלה? בדיקות אומרים, תקנו לבד. כיתות ירוקות מבוטלות, בידודים מקוצרים. נטבג אומרים, עם מילה אין משמעות. אז הממשלה היא נהדרת. משה, ממש לא. קודם כל זו קבלת החלטות מוקפדת ומקצועית, ואני מדגיש... הם לא מתכנסים, מתכנסים פעם בחודש. לא נכון, לא. מתכנסים פעם בחודש, ויושב ראש המפלגה שלך לא מגיע לישיבות קבינט הקורונה. ראש הממשלה מקיים מדי יום דיונים מקצועיים על הנושא הזה. כאמור, אני מדבר גם עם הפוליטיקאים וגם עם אנשי המקצוע. שנית אמרתי, החלטה לפתוח את נטבג, החלטה מקצועית. החלטה לעבור לאנטיגנים, החלטה מקצועית. החלטה לעשות הבחנה בין 60 ומעלה וחולים לבין השאר, החלטה מקצועית, ברור, חברים. כי אתם לא נערכתם בזמן. לא נכון, החלטה נכונה. אני חייב לומר לשמחה, לא חשבתי שאתה כל כך בעניינים, ואתה באמת נותן כאן נתונים ורואים שאתה מדבר עם האנשים. האם לדעתך זו הייתה טעות? כי אתה רואה את המדדים הציבוריים, ראינו אתמול את הסקר בחדשות ערוץ 2. האם זו הייתה טעות של איווט ושל יאיר לפיד לא להגיע לכל ישיבות קבינט הקורונה? אני חושב שהטעות היחידה שלנו, ויש לנו טעות אחת בממשלה הזו, אנחנו לא מדבררים טוב. אני אומר, גם קודמנו דרך אגב, לא דבררו טוב כשהייתי באופוזיציה. ממשלה שהדבר הכי טוב שיודעת לעשות זה לדברר. לא נכון, אני ראיתי את נתניהו לא מדברר טוב את הגלים הראשונים. אני חושב שגם היו לו טעויות קרדינליות שם, וגם אנחנו בדברור, אנחנו לא מספיק טובים, אבל בהחלטות המקצועיות, הזכרת את הכיתה הירוקה. רגע, בוא ניקח. אני רגע, לא אישרתי בוועדת החינוך, יחד עם חבריי לדרך, את התקנות שהממשלה הביאה, כי אמרתי, אתם מחמירים מדי. תראו, זה לא סוד. אני לפני שנה כאן אמרתי לכם, חברים יקרים, הרב קניבסקי צודק. מערכת החינוך צריכה להיפתח ראשונה ולהיסגר אחרונה. הרב קניבסקי צדק, והוא גם צדק עכשיו שהוא קרא לציבור שלו להתחסן. אני מצדיע, ולכן בסוף אנחנו... קרא לציבור להתחסן, לא שלא להתחסן. ואנחנו אגב, להתחסן. אגב, כלול באמירה הזאת גם,
אנחנו יש עתיד, שמתחנו ביקורת חריפה ביותר על הרב קניבסקי, טעינו. בוא אני אמח לך. אני הייתי בעגל הראשון, אתם יודעים את זה, במתי הקורונה של העיר ביתר עילית. ושם העיר נעזרה בנו בגל הראשון בניהול המגפה. בגל השני גם בבני ברק כולם מכירים. בגל השני והשלישי כבר הערים למדו לעשות את זה לבד. בתחילת הדרך אני אמרתי, אני הייתי בצד שאמר הרב קניבסקי צודק, החרדים צודקים, צריך לפתוח את מערכת החינוך ככל הניתן. ואני חושב שבמקרה הזה הממשלה טעתה כשהיא סגרה את מערכת החינוך. עכשיו תראו איפה אנחנו נמצאים עכשיו. רגע, שאתה אומר... אנחנו לא מאשרים לממשלה, לא מאשרים לממשלה את הסגירה המוקפדת מדי לטעמנו שמערכת החינוך לפני חודש. ועדת החינוך בראשות שרן השכל, אני יושב שם, לא מאשרת את התקנות של הממשלה, מחזירה אותם לממשלה, אומרת תקלו יותר, מסתבר במבט לאחור שלושה שבועות שצדקנו, עכשיו... אבל ביטלתם את הכיתה הירוקה, עצרתם את החיסונים בבתי הספר. יש לנו ויכוח. יש בעיה גדולה עם שרת החינוך, יפעת שאשא ביטון. לא עצרנו, משה, בניגוד לז'אנר. מבצע החיסונים נעצר, מבצע החיסונים נעצר, וזה עבר לאחיות בתי הספר בצורה מצומצמת. לפני מספר חודשים נאמרה אמירה לא מוצלחת על בתי הספר. היום מערכת החינוך בראשות השרה והמנכלית מובילות ביד רמה, גם חיסונים בבתי הספר, גם בדיקות בבתי הספר. ההנחיות כיום מאוד פשוטות. הם אומרות את הדבר הפשוט הבא. בסוף, כמו שאומרים בכדורגל, הטבלה לא משקרת, ואתה רואה שהחיסונים והבדיקות בבתי הספר, בנט דיבר כבר לפני חודש על 50% של חיסונים. לא יגע. והמנכ״ל הפורש אומר שהפרישה שלו הייתה על רקע זה שהשרה שמה רגליים למבצע החיסונים. אני לא דן אדם בשעת כעסו, אבל היום ההנחיות הן מאוד פשוטות. כאשר אתה נחשף לחולה מאומת, אם אתה מחוסן, אתה עושה בדיקה וחוזר ללימודים. אגב, גם לא אומרים מתי לעשות בדיקה. ואם אתה לא... זאת אומרת, אנשים עושים בדיקה יום למחרת, שאין לה בכלל אפקטיביות. לא מספיק טוב. ואם אתה לא מחוסן, גם אחרי הבדיקה אתה הולך הביתה לבידוד. מה היתרון פה? יותר תלמידים לומדים, תראו, יש לנו היום 100,000 תלמידים מבודדים, אבל זה אומר ששניים נקודה, 2.4 מיליון תלמידים עדיין לומדים למרות שהאומיקרון בסיום. כשאתה אומר, כשאתה אומר, משה קינלי טור פז, כשאתה אומר, ההחלטות מקצועיות, הבעיה היא בדיבור. אתה מתכוון גם לדברים של שר האוצר, שהוא מסרב לפצות את העסקים שקורסים, והוא אומר מצב העסקים מצוין, גם שם זו בעיה בדברור, משה, אבל ההחלטה אני, נכונה. לא, משה, אני אגיד לך. עד לפני שבוע באמת, ההחלטה לא לפצות נבעה גם ממבט שיש לנו על המשק, מהעובדה שהמשק בסך הכל, גם נכון ללפני שבוע... תיירות, היה... התעופה, מורי הדרך, שהוא אמר להם תעשו הסבת מקצוע. תיירות זה משהו אחר. זה גם גורם למנתירה במשרד, להגיד, רגע, אם אני אשאר בבית, אף אחד לא יפצה אותי, אני אלך למרות שהאנטיגן שלי הוא מגמגם. לכן השבוע היה דיון כן בתוך הממשלה, מחר יש ישיבה של האוצר, השרים היום כבר לא שינו את דעתם, המציאות השתנתה. האומיקרון היום משבית חלק מהמשק, ולכן כן, אנחנו תומכים עכשיו, השבוע, כן בפיצויים מסוים לעסקים. חבר'ה, אנחנו צריכים להבין, הציבור בצדק אומר, נמאס לי, דרך בכל העולם, אנחנו מדברים גם עם ממשלות אחרות, בכל העולם נמאס לציבור. ההנחיות משתנות כל שבוע, כמה מציאות משתנה כל שבוע. מערכת הבריאות שלנו במצב טוב, ניצלנו את החמישה שבועות האלה, מערכת החינוך נשארה פתוחה, אלה הישגים יפים מאוד של הממשלה. מה, אתה מדבר יותר ברור משר הבריאות. אני שמעתי אותו מתראיין הבוקר ברשת ב', הוא לא היה מודע לאיזשהו פרסום שהיה בתקשורת, הוא אמר, שמעתי את זה ממנו. שמענו את הוויכוחים שלו עם ראש הממשלה בתוך הקבינט שדולפים החוצה ובתוך אני הממשלה. אני לא בא לדברר את שר הבריאות, אבל שמעתי, לו כאן כרטיס שמעתי היום את ראש הממשלה בוועדת חוץ וביטחון הסגורה, ואני אומר לך שהתחושה שלי, גם בחדרים הפתוחים, אבל בעיקר... לא, אבל אולי זו הבעיה שיש לכם שרים שלא מבצעים את מדיניות לבירה, הממשלה, אלא מבצעים... מה זה מדיניות הממשלה? כל סיעה עם הממשלה לבד. יש מנהיגות לממשלה הזו. ראש הממשלה מוביל את הטיפול בקורונה, שר בריאות עובד איתו, נכון, אני אומר שוב, לפעמים, שר מתעורר אבל בבוקר, ראש הממשלה... הוא יור ועדה, ומאתמול בערב דברים משתנים. אבל משה קינלי טור פז, ראש הממשלה, הוא מקבל החלטות, וכל שר בכל סיעה קטנה או קטנה יותר, מחליט ההפך, הוא ראש ממשלה על הסיעה שלו בלבד, הוא לא רלוונטי. זה נרטיב ששמעתי אותו. הנה, התו הירוק, יאיר לפיד, ביטל אותו לנפתלי בנט. אני לא מקבל אותו, חברים, חברים, יש דיונים בתוך הממשלה. מערכת היחסים בין בנט ללפיד היא מצוינת. אני חושב שראש הממשלה בנט מוביל נכון. זה נראה שלפיד לקח צעד לאחור ונותן לבנט להתמודד. אני אגיד לך משהו, יש ליאיר לפיד גדולה. משהו מנהל, הוא מנהל את יחסי החוץ של ישראל ביד רמה. דווקא נראה שבני גנץ עושה את זה. אני רואה את בני גנץ בירדן, בוושינגטון מול האמריקאים, במרוקו, בסינגפור, מול רמאלה. זה נראה שהוא ממנה שגרירים, והוא מטפל בבעיות החשובות באמת. הוא מקבל מראש הממשלה את מלוא הגיבוי לנהל את מערכת הביטחון, ועושה את זה יפה מאוד. שר החוץ בנט מטפל במערכת החוץ של ישראל לאלה ולאלה. וראש הממשלה... לא מקבל מנדט. הוא אומר מפורש שאני לא מאושר מהפרישות עם אבו מאזן. בנט מוביל את הטיפול בקורונה, ועושה את זה מאוד יפה, אתם טועים חברים.
הניהול של הממשלה היום. נפתלי בנט אומר בקולו, לזכותו יאמר משפט אמת, הוא אמר. חזק מאוד. נפתלי בנט אומר, אני לא מאושר מהפגישות עם אבו מאזן, אבל בני גנץ לא שם עליו. אמת, לא, לא שהוא לא שם עליו. זאת, אתה, החצי הראשון נכון, והחצי השני לא נכון. הוא אומר, אני לא הייתי נפגש עם אבו מאזן, אבל כבודו של בני גנץ מונח, ואני מקבל את זה, הוא עושה תאום ביטחוני, וזה מקובל, זה לא תהליך מדיני. וזה מדויק. אני רוצה שאלה אחרונה. ראינו שאתה תומך ברות קלדרון לתפקיד יושבת ראש הסוכנות. עכשיו אתה איש דתי, אורתודוקסי, איש חינוך. איך אתה כותב על אישה שהציעה כאג'נדה, לא כנוחות אישית, להניח לחם על שולחן ליל הסדר בפסח, אתה כותב שהיא המועמדת הראויה ביותר לייצג את ישראל. אמת, תראו, אני מכיר את רות קלדרון עשור, בסך הכל, מעבודתה כראשת בית מדרש בתל אביב, וכמרביצה תורה ביהדות החילונית. ואני מעריך אותה מאוד לזה. עכשיו, היא חילונית ואני דתי. היא, יש לה דרך אחת, לי יש דרך שנייה. שוחחתי עם אנשי סוכנות בכירים, אמרתי להם, תגידו, איזה סוג של אדם, עוד לפני שהשם שלה עלה, איזה סוג של אדם אתם הייתם רוצים שיוביל את הסוכנות? אמרו, אנחנו צריכים סוג, תקשיבו טוב, של רות קלדרון. אנחנו צריכים בן אדם שהוא איש רוח, איש הגות, איש העולם היהודי החילוני והדתי פתוח. אתה מדבר על שום סיכוי. אני אומר לך שרות קלדרון היא אישה מצוינת, מנהיגה רוחנית, חברים. יש שם אנשים שמייצגים את המזרחי, בתוך הוועדה. נסיים את השידור, אני אגיד לך שמות. אמרו לי, לפיד לא עשה שיעורי בית, אין לה שום סיכוי. אז אני אגיד לך, שאני מכיר, אני לא יודע לאמוד את זה. יש אנשים, נציגי המזרחי, שהם הטילו עליה וטו. אני שומע, חברים, אני חושב שזה טעות להטיל עליה וטו. אישה מצוינת, אשת רוח מובילה. אם הייתה לה פעם אמירה כזו או אחרת, אדם לא נתפס על אמירה אחת, אנחנו יודעים את זה, או שקורא, היה לה עוד אמירות. רות קלדרון היא מנהיגה רוחנית, היא מנהיגה רוחנית שהרבה מאוד אנשים בעולם היו נגיד שההסתדרות היא לא הלחם והחמחה שלנו, ואני מקווה באמת שבסיפור הגדול עם כל הוויכוחים, בעוד שלושה שבועות, אינשאללה, נשב פה ונגיד שצדקתם. אני חושב שרות קלדרון היא הבן אדם הנכון, ואני חושב שבמקרה של האומיקרון, הממשלה עושה עבודה מצוינת. כן, יש רק אימור. היא לא יודעת התוצאה, ואנחנו מקווים שהתוצאה באמת יהיה... נתפלל לקדוש ברוך הוא, אין לנו על מי לסמוך. בוא נגיד שלרות קלדרון... אין לנו על מי לסמוך. אין לדעת למי יש סיכוי יותר טוב, לאומיקרון או לרות קלדרון. כן, שניהם לא משהו. סיכמת יפה, שניהם נהדרים. משה קינלי טור פז, תודה רבה לך. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם ידידנו יאיר שרקי, פרשן לענייני חרדים, ערוץ 12. ערב טוב לך, יאיר. חברים. תגיד יאיר, אם עושים מחר בערוץ 12 שתי סדרות מופת באותו אורך, אחת על פוליטיקה, השנייה על חרדים, איזו סדרה נצפית יותר? אולי על חרדים בפוליטיקה, סתם. ואת הרעיון. תשמע, אני חושב שחרדים זה אחד הנושאים הכי מעניינים שיש היום על המסך. למה? כלומר, גם מבחינת הביקוש של המערכות, של האורחים, אבל גם אתה רואה בציבור. למה? מדבר עם אנשים. למה? כל מיני סקרנות של להכיר את האחר, אני חושב. דבר שאני חושב שהחברה החרדית תופסת יותר ויותר מקום בתוך החברה הישראלית, גם דמוגרפית. גם, אתם יודעים, כל מיני ממשקים שבסופו של דבר, מה שמתרחש בחברה החרדית קשור בעתיד המדינה, בעתיד מה שקורה כאן, זה כל כך קרוב, גם כל כך רחוק. הפער בין בני ברק לרמת גן, פיזית הוא שום דבר, ובבת אחת פותח עולם אחר. כן. ובקורונה ראינו שיש גדרות, ואני שואל, מה עשתה הקורונה ליחסים האלו בין חרדים לחילוניים, לדתיים לאומיים, בכל התקופה של השנתיים האלו? כי מצד אחד ראינו איזושהי התגייסות חרדית, גם כן לעזור לאחרים. מצד שני, הייתה איזו שנה של זעם ציבורי אדיר על החרדים. איפה אנחנו ממוקמים כיום? תראה, השאלה באמת באיזה נקודה בזמן אתה דוגם את הדבר הזה, כשאנחנו מסתכלים על הרגע הזה, תראה איזה גל מדהים. יש גל קורונה ענק שמתנפץ על ישראל, על העולם כולו, ואני ככתב לענייני חרדים לא נורא עסוק בסיפור של הקורונה. בגלים הקודמים, אתה יודע, זה שידורים חיים, מאה שעה, אולי ההבדל, יאיר שרקי, זה שבגלים הקודמים הימין היה בשלטון, וכשהשמאל בשלטון, וזו תזה שבוודאי אתה לא שומע אותה פעם ראשונה, כשהשמאל בשלטון, החרדים חוטפים פחות. אתה חושב שיש בזה משהו אולי? לא, אני חושב שכן יש לחילופי השלטון משמעות כפולה. קודם כל, כי המדיניות השתנתה. ואגב, זה לא כי בנט יותר טוב או פחות טוב מנתניהו, אני לא חסר בכוח הזה, אלא כי יש חיסונים. ויש החלטה עקרונית של הממשלה לא ללכת לסגר,
ולא ללכת כמעט להגבלות התקהלות למיניהן. אתה יודע מה, באופן מדהים, סליחה שאני נכנס לדבריך, ישב כאן חבר כנסת מיש עתיד, שאומר, הרב קניבסקי צדק, בממשלה הקודמת טעתה, אפרופו מה שאתה אומר. השאלה אם בממשלה שנתניהו עומד בראשה, גם הם היו אומרים הרב קניבסקי, או שאז יש מלחמה על החרדים כאמצעי ניגוח לנתניהו או לממשלת ימין אחרת? לא, קודם כל אני לא חושב שההחלטה של הרב קניבסקי לפתוח את מוסדות החינוך כשאין חיסון, היא החלטה זהה למה שמשרד החינוך והממשלה עושים כשיש חיסון. כשיש חיסון, שאתה נותן לציבור דרך להתמגן, שאתה יודע להוריד את התחלואה בבתי חולים, שאתה יודע להבטיח שבתי החולים לא יקרסו, אתה יכול לקחת יותר מרחב נשימה, יותר מרחב סיכון, ובעיניי לעשות החלטה שהיא נכונה, לשים את החינוך בראש. אבל כשאין לך את הדברים האלה, אז אני יכול להבין את הממשלה של נתניהו בגלים הראשונים, שהלכה לכיוון של סגר, מתוך הבנה או מתוך פחד, שאחרת בתי החולים קורסים. אגב, צריך להזכיר, אגב, צריך להזכיר, לא רק שנייה, רק צריך להזכיר, רגע, אבי ויאיר, צריך להזכיר שלא רק משה קינלי טור פז אמר את זה, יאיר לפיד ישב כאן אצלנו באולפן ואמר, אני תומך בהחלטה לפתוח את תלמודי התורה, אין להם זום, אין להם פתרונות, הם צדקו, כי יושב-ראש אופוזיציה הוא ישב כאן. זה לא שקפים מארכיון, הבאת כאן סיפור מעניין. בואו נעבור לנושא יותר מעניין מהקורונה שכבר נמסע לכולנו. אתה סיכרת שתי פרשיות, אחת הבאת אותה באמת את מאחורי הקלעים שלה, פרשת הסלולר, אבל בואו נפתח דווקא עם פרשת חיים ולדר. מה זה עושה לציבור החרדי? כמישהו שרואה מהצד, אבל גם מביט פנימה. פרשת ולדר היא מה שהייתה פרשת אלון לציונות הדתית. אני חושב שהפיצוצי משנה עדיין מתפוצצים בבתים חרדיים, בבתי ספר, בין חברים, בין הורים וילדיהם, בתוך כל מיני משפחות. החל מהשאלה מה עושים עם הספרים שלי, בטוח שאתם מכירים את השאלה הזאת מהבתים שלכם. מה עושים עם הספרים של חיים ולדר? דרך איך מתווכים לילדים את מה שהוא עולל בפני מותו ואת מה שהוא עולל במותו. שני הדברים האלה הם שתי סוגיות שאני חושב מעסיקות כל בית חרדי היום, ואתה יודע, גם הפוגעים פתאום זזים בכיסותיהם, ויודעים שעכשיו יש מי שיחפש אותם יותר, יש מודעות יותר, וגם הנפגעים פתאום עוזרים אומץ, באים לדבר. במובן הזה לא סיים, פרשת ולדר לא הסתיימה במותו, בהתאבדותו, אלא היא רק התחילה לחולל את דבות המשנה שלה, ואני חושב שהחברה החרדית בסוף תצמח. בשולי הדברים האלה קרה דבר מרתק, הוויכוח הגדול בין הרבנים היה ברבנים של הציונות הדתית. נורא מוזר. זה רוח חרדי, חיים ולדר הוא גיבור חרדי, הוא מנסחה השקפה חרדית. מה לסיפור שלו ולקרע הזה בקרב רבני הציונות הדתית? זו שאלה טובה שאני לא יודע אם היא אומרת... אתה גם מדבר על העימות, שנייה, רק נסביר לצופים, הוא מדבר על העימות בין הרב שמואל אליהו לבין הרב טאו, על רקע פרשת חיים ולדר, שזה אירוע מרתק. ויש עכשיו מכתב מדהים. זה לא רק הרב שמואל אליהו והרב טאו, שזה באמת, בוא נגיד, הרב אליהו כמי שטיפל בפרשה, והרב טאו כמי שיצא חוצץ להגנת ולדר, כמו שאף אחד, אף רב כולל במגזר החרדי לא עשה. מדהים. אגב, יש עכשיו מכתב, יאיר, אולי אנחנו גם מחדשים לך, כמי שעוסק בתחום, של אחד מהרבנים הבכירים, ראשי הישיבות הבכירים הליטאים, שהוא מותח ביקורת על כך שלא גיבו את בית הדין של הרב אליהו, ונתנו במשתמע גיבוי לחיים ולדר ביתד נאמן. משהו שמתחת לפני השטח, לא יודע אם המכתב הזה עוד יצא. לא, לא פורסם. הנה, נתתי לך חומר רקע ל... לך תחפש, תביא חומר. מה שאנחנו לא יכולים להוציא, כן. אם כבר אתה מדבר, אז תגיד לנו מי חתם. אתה לא מצפה שזה יעשה בשידור. אתה בא לב אחר כך, נהל מסע או לא. פרטים אחר כך, כן. טוב. תראו, עדיין בציונות הדתית, אין רב שמכבד את עצמו שלא הוציא התייחסות. בעולם החרדי, רב חיים קניבסקי למשל, שמעתי ממנו התייחסות כלשהי, לכאן, בעד, נגד. להגיד, לא להגיד, כלום. הוא פשוט יכול להרשות לעצמו לא לדבר. אבל אין ראש ישיבה, סרוגה, כלשהי, שלא היה צריך להוציא מכתב, או לתת שיעור, או להסביר לתלמידיו איך להסתכל על הפרשתה הזאת. וזה דבר מעניין שאולי גם מראה שהגבולות בין המגזרים הללו מתשתשים במובן מסוים. אגב, סיפור חנויות הסלולר, שאתה עוקב אחריו הרבה זמן, מעבר לסיפור הצבעוני, וההפגנות, והאלימות, והבואש וכולי, אתה הצלחת לזקק מה ליבת הוויכוח פה, על מה נאבקים הצדדים? אתה יודע לתמצת את הדבר הזה? תראי, קודם כל, השאלה את מי אתה שואל, יש פה כמה ויכוחים שמתנהלים במקביל. יש את הוויכוח על השאלה אם בכלל להשאיר קומה כשרה, או לאפשר ניוד מתוך הקומה כשרה החוצה, ויש ויכוח אחר לגמרי בעיניי, שזה הפרוטקשן שמפעילים כלפי בעלי חנויות, שלא לוקחים הכשר מוועדת הרבנים. עכשיו, נהיה פה, ויש תוסף שלישי של הכישוריות, שזה המודל הכלכלי של קווי הנייס וקווי התוכן והצינטוקים. לוקחים פה שלוש סוגיות,
שבכל אחת מהן מונח כסף גדול, אבל גם שאלות אידיאולוגיות ושאלות תרבותיות ושאלות חברתיות וקהילתיות, ומערבבים, וכל צד משתמש בגלל האינטרס הכלכלי שלו, ועדת הרבנים באינטרס הכלכלי שלה מול החנויות, משתמשת בקדושת הקומה הכשרה, אבל גם אלה שמתנגדים לוועדת הרבנים, אבל רוצים לשמר לעצמם את הפרה החולבת של קווי הנייס, נלחמים מצד אחר. קיצור, אני חושב שגם כשאני לוקח את התפיסה החילוני, מכניס אותו למאבק, שאלה קצרה לסיום. הוא לא מבין את פרטי הפרטים, אתם רואים, זה בדיוק דוגמה, אבל אמרת כסף, אז בסוף הכל סיפור של כסף, או שאתה כמי שמסקר את זה אומר, חבר'ה, יש פה משהו אידיאולוגי אמיתי. כי אתה יודע, אולי מנסה שר התקשורת, באיזשהו סאבטקסט להגיד, זה סיפור של כסף, כל החרדים באים אליי, הם לא רוצים את זה בכלל. תראו, זה שוזר את כל הנושאים שדיברנו עליהם בריאיון קצר. אנחנו רצים בין הקורונה לבין ולדר לבין הסלולר. אני חושב שבסוף הכל מזדקק לאותה דילמה אחת, היא המתח בין ההגנה על הפרט ברחוב החרדי וזכויות הפרט וחופש הפרט, לבין הרצון לאפשר לקהילה לבחור את אורחות חייה. וזו דילמה שמונחת גם הסיפור הזה. שאלה לסיום, יאיר שרקי. תשמע, אתה בן הציונות הדתית, וימינה מנסה להיאבק על מקומה או לשמר את הפלח שלה בציונות הדתית, והיא עושה את זה בין היתר או אולי בעיקר באמצעות ניגוח והרבה עשייה באזור הזה של המשרד לשירותי דת, הפעילות של מתן כהנא, הניגוח החרדים. בהכירך את השטח, זה עובד, זה תופס, זו אסטרטגיה נכונה? אני חולק על ניסוח השאלה. קודם כל, אני לא משוכנע שימינה נאבקת על קולות הציון הדתית. יכול להיות שכדאי לה לעשות את זה, אבל אני לא בטוח שזה... לשמר את הפלח שלה, אמרתי. אני לא חושב שהפעולות במשרד לשירותי דת הם ניגוח ציוני דתי את החרדים. יש פה במדינת ישראל, והרבה שנים גוש הימין נתן לחרדים, מסיבות פוליטיות, את המונופול, בוא נגיד, גם דברים שהוא לא האמין בהם. כמו סוגיות גיור וקשרות ודברים שרוב החברה הישראלית לא נמצאת בדעה החרדית בעניין הזה. עכשיו, אני חושב שגם הגוש עכשיו של הממשלה הנוכחית, גם הוא מנצל איזשהו רוב דחוק כדי לקדם מהלכים בנושא, אולי באמת הכי חשוב, ואולי בנושא שבאמת ראוי לקדם בו דברים בהסכמה. אני רק בספק, הרב דרוקמן למשל אמר, אני תומך בחוק הגיור, אבל רוצה לקדם אותו בהסכמה. אני מסופק אם יש חוק גיור היום שאפשר לקדם בהסכמה, שיהיה מקובל גם על הציבורים. אוקיי, אתם עניתם את התשובה. כן. יאיר שרקי, פרשן אלייני חרדים חדשות 12, תודה רבה לך. תודה, חברים. תודה. ולפני סיום, פרשת השבוע, פרשת בשלח, פרשת שירה. איזו שירה על פרשת השבוע הבאת לנו? שמע, אנחנו תמיד משתדלים לחבר את הפרשה לפרשייה. כן, את פרשת השבוע לפרשיית השבוע. יוצאים עם ישראל ממצרים, מגיעים לשפת ים סוף, כן? אומר להם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר על בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות. זאת אומרת, תיקחו רוורס. אל תחצו את הים, תיקחו רוורס. מה קורה כשהם לוקחים רוורס? המצרים בינתיים עודפים אחריהם. ואז משה רבינו צועק לקדוש ברוך הוא, מה עשית לי? למה החזרת אותנו אחורה? הוא אומר, מה תצעק אליי? אומר שהיא לא עת להאריך בתפילה כשישראל נתונים בצרה. כל הסיפור הזה תמוע. אז מה הם יעשו אם לא להתפלל? יש להם נשק, אין להם כלום ביד. אומר השפת אמת, רעיון, אני אגיד אותו ככה בצורה קצת מופשטת. קודם כל, אל תרוץ באיזה אמוק, יאללה, תיכנס לתוך הים, כי עכשיו יצאת ממצרים. לך אחורה, תעשה חושבים, מה האלטרנטיבות שלך? נכון שיש לך אלטרנטיבה, מצרים מצד אחד, ים מצד שני, גם עכשיו אל תצעק, אל תתחנחן. אל תהיה אימפולסיבי. אל תאשים, אל תתפלל. אל תהיה אימפולסיבי. לא, מעבר לזה, אל תהיה אימפולסיבי. אלף, דבר שני, אל תתפלל, לא ערך להאריך בתפילה. תתכלל את מעשיך בתבונה. תקבל את ההחלטה לא הכי טובה, אלא הכי פחות רעה. לקפוץ לים, או להיות בחרב המצרים. כן, לי זה הזכיר משהו. וזה התובנה למנהיג. לי זה הזכיר משהו. מה תצעק אליי? אל תצעק, אל תצווח, קבל החלטה בקור רוח, קח את החצי צעד אחורה ותבצע. טוב, האמת שהחלטת הממשלה הזכירה לי את התמונה הידועה של יציאת מצרים. אתה רואה אותה? נו, מה? יש יציאת מצרים. איפה בני ישראל הם כבר עברו? איפה המצרים עוד לא הגיעו? איפה הים נבקע? זו בערך התנהלות הממשלה בקורונה. איפה הממשלה? יכול להיות. היא לא נמצאת. איפה הבדיקות? לא קיימות. כן. זה גם יכול להיות. ריקה, או שבתי הקברות יראו קצת יותר מלאים לצערנו. אנחנו מסיימים את שחור לבן לערב. תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים. תודה רבה לך, אבי. אנחנו בעזרת השם נהיה כאן שוב יום שני בשבוע הבא.